בוקר טוב חברים. בוקר טוב. השעה קצת ממש מעט לפני צפת, לפני ההגעה לצפת. בשלב הזה כבר קיבלתם את השיר המגניב ששלחנו לכם, ועכשיו זהו הטריילר הראשון למותג מספר 1 בחברה. רדו, ליז, תחזיקי את זה בבקשה. וכטריילר אנחנו צריכים בטריילר לגרות אתכם. אז אמרנו, איך אפשר לגרות אתכם? כי אמרנו שהפעם נהיה ממש רציניים, אז פשוט אמרנו, נקריא את התמצית של הדברים שהולכים להיות במצגת. וזה בגדול מה השתנה השנה ומה הולך להיות שנה הבאה, אתם יודעים. אז ליז, בבקשה, קולגה יקרה, תתחילי. אוקיי, אז חקר המספרים, אנחנו יושבים כל בוקר על הדוחות שאנחנו מקבלים בלילה, ואנחנו בודקים איפה אפשר לעשות יותר, מה עשינו אתמול, מה אפשר לעשות מחר. נכון. והשנה, אם כבר עסקיננו במה אנחנו עושים, אז שנה הבאה מה אנחנו הולכים לעשות אחרת? אנחנו הולכים לעשות חודשי רדו ארציים. זה דבר שהולך להיות פשוט מטורף. לשטוף את כל הארץ ברדו פשוט. הדבר השני, ודבר שלא מדברים עליו כל כך הרבה בחברה, זה משהו שליז מתעסקת איתו ביום יום, וזה הלקוח הכי גדול היום, אחד הלקוחות הכי גדולים היום בחברה. קונטיגו. אנחנו רוצים לשפר, להגדיל את המחירות שנה הבאה, בעזרת השם. אנחנו גם יושבים על זה וחושבים איך אנחנו הולכים לעשות את זה. סליחה שאני קוטע אותך ככה באמצע, אני מרגיש שחלק מהחבר'ה בלי אנרגיות ונרדמים. אז החלטנו הפעם באמת שדי עד פה, ואנחנו נעורר אתכם כשתגיעו למצגת, ואנחנו, כמו שביקשנו בסרטון הראשוני, תבואו עם אנרגיות חבר'ה, תבואו מוקשבים, ושיהיה לנו בהצלחה. אז תזכרו רדו, מותג מספר 1 בארץ, וזהו לבינתיים. נתראה בהמשך.